שקולים דף יוד. אומרת המשנה, התרומו, מה היו עושים בה? אותם כסף שהיו שמים בקופות, מה עושים איתו? לוקחים בה תמידים, זה קורבן התומד שמקריבים שני כבשים כל יום, ומוסופים של שבת ויומים טובים וראשי חודשים, ונזכיהם גם את את הסולת ואת השמן והיין שבא עם הקורבן. הוימר, זה מנחה שהיו מביאים מסעורים של השנה החדשה, ושתי הלחם מביאים בשבועס מהחיטים, ולחם הפונים של כל שבוע, וכל קורבנות הציבור. הריבוי כאן, אומר הקורבן הידו, בא לרבות קטוירס. עכשיו, יש לנו בעיה בשנת שמיטה. בשנת שמיטה, אין גידולים של תבועה חדשה. אז מה עושים? מחפשים איפה שגודלים ספיחים שגדלו לבד מהשנה שעברה, ומעמידים שם שומרים כדי שהבהמות לא יאכלו את זה. ושומרי ספיחין ושביס נוטלין שכרן מתרום הסלישקו, כיוון שהם שומרים לצורך הקורבן, לצורך העומר, לצורך שתי הלחם, שאת העומר מקריבים מהשעורה של השנה החדשה, ושתי הלחם מהחיטה של השנה החדשה. רבי יוסי אומר, אף הרוצה מתנדב שומר חינם. אם יש מתנדבים בחינם, בסדר. אמרו לו, הם סוברים, חכום סוברים שזה בעייתי. למה? כי כיוון שהוא שומר בחינם, כשלקטו את השעורים או את החיטים, זה יהיה פרטי שלו. הוא לא שומר של מישהו. אז אמרו לו, אף אתה אומר שאין באין אלא משל ציבור. זאת אומרת, מה אתה גורם? שהקורבן הזה, זה יהיה קורבן של יחיד שיביאו אותו לצורך הציבור, זה בעייתי. אז לכן לא מתנדבים בחינם, רק בשכר, ואז כל מה שהוא קוצר זה של הקדש. ומה רבי יוסי סובר? הוא סובר שהוא באמת, השומר זה קורבן יחיד שלו, רק הוא נודב את זה בלב שלם לצורך הציבור. אני קורא כאן לפי גרסת הגרו. תמון תנינן, למדנו שם במשניות ראש השונה. סליחה, במשניות טייניס. זמן עצי כהנים והעם, 9. היו 9 ימים בשנה, שזה היה יום טב לתשעה משפחות שונות. שאותה משפחות באותו היום היו עושים חג. ואני חוזר לתחילת הגמרא. מה ראה להימנות? או מה ראו להימנות? מה קרה לחגים האלה? מאיפה זה בא? אומרת הגמרא, אלא בשעה שעלו ישראל מן הגולה, בזמן של עזרו, ולא מצאו עצים בלשכה. ועמדו אלו, אותם 9 משפחות, ונתנדבו עצים משל עצמן. ולא רק זה, ומסרום לציבור. נתנו את זה מתנה לציבור, וקרבו בין קורבנות ציבור. עכשיו, כיוון שהם זכו לקפוץ ולהתנדב למצווה הזאת, הם קיבלו פרס, ויתנו עם הנביאים שביניהם, שאפילו לשכה מלאה עצים, ועמדו אלו ונתנדבו עצים משל עצמם, שלא יהיה קורבן מתקרב, אלא משלהן תחילו. להם יש זכות קדימה לתת את הקורבן באותם ימים. זה 9 משפחות, שבתשעה ימים שונים בשנה, הם היו מביאים קורבן, ואותו יום אנחנו נראה לכמון, הם היו עושים לעצמם יום טוב. עומר הבכה, זאת המשנה הזאת בטייניס, שאדם יחיד יכול להתנדב ולתת את זה מתנה לכל הציבור. זה שיטתו דרבי יוסי, זה שיטתו של רבי יוסי במשנתנו. דרבי יוסי אומר, אף הרוצה מתנדב שומר חינו. אבל לפי חכמים, שאנחנו לא סומכים על זה שהיחיד תורם את זה לגמרי לציבור, אין את אותם 9 ימים. לא יקבלו מאנשים פרטיים קורבנות ציבור ועצים לציבור. טוב, זה הייתה דעתו של רב אחי. רב יויסי בשם רבי הילה, הוא חולק ואומר דברי הכל היא. מה פליגין במשנתנו רק בגופו של קורבן, לגבי החיטים והשעורים, להביא מהם קורבן מנחה? אבל במכשירי קורבן, העצים שרק מכשירים של הקורבן, כל העם המודה שהוא משתנה קורבן יוחיד לקורבן ציבור, שאני אומר, היחיד נותן את זה לגמרי מתנה לציבור. טוני,
אישה שעשתה קטונת לבנה לצורך הכהן הגדול ביום הכיפור, יום הכיפורי, כשירו, אפילו שצריך להביא את זה ממימון הציבור, אז אנחנו אומרים, ובלבד שתמסרן על הציבור. אז אומר רבי אחר לרבי יוסי, גם כאן, זה דווקא רבי יוסי לשיטתו, ורבי יוסי אומר, אף הרוצה מתנדב שמכינו, שאפשר לקחת קורבן של יחיד, לתרום אותו לציבור. רבי יוסי בשם רבי הלל, דברי הכל היא, למה? מהפליגין במשנה דווקא בגופו של קורבן, אבל במכשירי קורבן, כמו הבגד של הכהן, כל עם המודה שהוא משתנה קורבן יוחיד לקורבן ציבור. אומרת הגמרא, מתניתין שנביא עכשיו, פליגי על רב אחא, כך מתקן הגויים, על רב אחא. מה? כתוב כך במשנה בראש השונה. אותן הימים, שאותם תשעה משפחות עשו יום טל, נוהגים בשעת קורבן ושלא בשעת קורבן. גם בזמן שבית המקדש קיים, וגם בזמן שאין בית המקדש קיים. מה? וכתוב ככה, זה שיטת חכמים. רבי יוסי, הוא אומר, רבי יוסי אומר, אין נוהגים אלא בשעת קורבן בלבד, רק בזמן הבית. הגוהן מוחק כאן ארבע מילים, ומיד ממשיך. אומר רבי אליעזר ברב צודק, זה המשך של המשנה. אנו היינו בבני סנו בן בנימין. אני מגיע מהמשפחה הזאת של שבט בנימין מבני סנו, שהיום טב שלהם, היום שהם היו מביאים קורבן עצים, היה כל שנה ביוד באב. פעם אחת קרה, וחל תשעה באב להיות בשבת. אז מה קורה כשתשעה באב חל בשבת? דוחים את הצום ליוד. ודחינו אותו למוצאי שבת. אבל כיוון שאנחנו מהמשפחה שלנו, זה יום טב היום הזה, היינו מתענים את הצום, אבל ולא משלימי, לא עד סוף היום. אוקיי, בכל אופן ענייננו, רואים שרב לזה ורב צודק מדבר מפורש שהחג נוהג אחרי החורבן. כי היו צמים צום תשעה באב, צום תשעה באב צמנו אחרי החורבן. זה בנושא של המשנה שם, מה זה קשור לפה? כתוב מפורש שמי חולקים על רב יוסי? רבונו. אתה רואה שרבונו אומרים שהיו ימים טובים כאלה. קיבלו מהתשעה המשפחות שהם יחידים את המתנה של קורבן העצים לצורך כל הציבור. מפורש שגם רבונו שחולקים במשנתנו על רבי יוסי, הם בקורבן ציבור מודים, בקורבן עצים הם מודים. מוכח כמו המלאך של רבי יוסי, שבמכשירי קורבן הם מודים, ולא כמו רבך. אני מדלג שלוש שורות על פי גרסת הגרו. תמון תנינה. משנה במנוחס, כל קורבנות היחיד והציבור באים מן הארץ ומן חוץ לארץ, מן החדש ומן הישן. אדם שרוצה להביא מנחה, לא משנה מאיזה גידול, חוץ מן האומר ושתי הלחם, שאין באים אלא מן החדש, אומר מהשעורה החדשה ושתי הלחם מהחיטה החדשה. ועוד תנאי הוא מן הארץ, דווקא מארץ הקודש. רב חונה בשם רבי ירמיה, הוא אומר, מה שאנחנו עכשיו מביאים כאן, זה שיטתו של רבי שמואל, דרבי שמואל. דרבי שמואל אומר, אין העומר בא מן הסוריה, רק מהארץ. תמון תנינן, יש משנה בקהילים, עשר קדושות הן, ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות. ומה היא קדושתה? שמביאים ממנה העומר והביקורים ושתי הלחם. מה שאין מביאים כאן מכל הארצות. זה המעלה של ארץ ישראל. אז גם על זה, רב חוניה בשם רבי ירמיה, דרבי שמואלי. זה התנה הזה בקהילים שאומר, שאומר ושתי הלחם מביאים רק מארץ ישראל, זה רבי שמואל, דרבי שמואל, לא אומר, אין אומר, בוא מן הסוריו. עוד משנה. תמון תנינן. רבי שמואל אומר, מה חוריש רשוס, אף קוצי רשוס. כתוב בפסוק בשבת, כתוב בפסוק ככה, בחריש ובקציר תשבות. המשמעות הפשוטה, שאסור בשבת לחרוש ולקצור. עכשיו, כיוון שזה מיותר, זה כבר היה, יש לנו איסור של לעשות מלאכה בשבת. אז יש מחלוקת רבי עקיבא ורבי שמואל גדולה, מה לומדים מזה? רבי עקיבא אומר שזה הולך לעניין שביעית, זה בא ללמד הלכה בהלכות שמיטה. לפי רבי שמואל זה לא צריך ללמד שום דבר בהלכות שמיטה.
תכיוון שיש לנו הלכה ברורה שאת האומר מביאים רק מארץ ישראל, ודאי מותר לקצור בשמיטה. אז הפסוק מדבר על הלכות שבס, ואני מדלג פה שלוש שורות. יצא קציר האומר שהוא מצווה, מותר בשבת לפי רבי שמואל לקצור את האומר, כי כל האיסור הוא רק קציר של רשות, אבל קציר של מצווה לצורך הקורבן זה מותר בשבת לקצור. רואים כאן שדעתו של התנא רבי שמואל זה שהעומר בא מארץ ישראל ולא מחוץ לארץ, לכן לא צריך פסוק להתר של קצירת עומר בשמיטה. שואלת הגמרא, מן תנא שמרי ספיחין בשביס נוית עם סחור מתרום עשה לאשקו, מי זה התנא במשנתנו שאמר שמותר להעמיד שומרים על חשבון קופת הקורבנות על הספיחין בשביס? למה צריכים שומרים? תביא אוכל, תביא תבואה מחוץ לארץ, ומזה תעשה את העומר. על כורחנו, שהמשנה שלנו זה רבי שמואלי, שאי אפשר להביא עומר מחול. אומר רבי יוסף, לא חייב להיות. אפשר לומר שהמשנה שלנו דברי הקולי. ולמה צריכים שומרים? למקרה שלא מצאו בסוריה. אם לא בדיוק אותה שנה לא יעשו גידולים בסוריה, אז שיהיה לנו אופציה, מביאים אותם מספיחים שבארץ ישראל. טוב, שואלת עכשיו הגמרא, דיברנו על העומר הזה שקוצרים אותו בשביס, האין עומר, מהו שהיא זרה בתחילה? זרעים שזורים אותם בשמיטה אסורים באכילה. האם יהיה מותר לזרוע לצורך מנחת העומר בשביס? מה הספק? מצד אחד זה אסור באכילה? אז אולי זה לא נחשב עומר דבר כזה. אז רב חייא בר עדא, בואי קומי רב מנה, למה אתה בכלל? למה יש לנו ספק בזה? הרי לכאורה נפשוט את זה. יש לנו כלל, לא נמצא כקומץ על השיריים שאינה נאכלים. יש לנו כלל, קומץ שלא מתיר את השיריים לא נחשב קומץ, אם הוא לא מתיר את השיריים באכילה. אז כך גם פה, הרי השיריים האלה יישארו אסורים באכילה, זה שמיטה. אמר לו, נעשה כחמישה דברים, כתוב במשנה בפסוחים, חמישה דברים שהם באים בתומה ואין נאכלים בתומה, אפילו שמביאים אותם כשהם תמאים, לאכול אותם יהיה אסור. ושניים מתוך החמישה דברים האלה זה אומר ושתי הלחם. אז כתוב מפורש במשנה בפסוחים, שאף על פי שזה לא ראוי לאכילה, בכל אופן זה בא, מביאים את זה כמנחת העומר. אז הוא הדין, אפשר להסתפק על המנחת העומר שנביא אותה מזרעים שזרענו בשביס. טוב, כיצד הוא עושה? איך משלמים את השכר של השומרים האלה? לקחת כסף מהקופה שהוא הקדש ולתת ישר לבן אדם, זה לא טוב, זה לא נראה טוב. כי הכסף, בשלמה כשאתה משלם אותו לסוחר בהמות, אז הקדושה שהייתה על הכסף עברה על הבהמות, עברה על המנחה, עברה על השמן, ליין. אבל כאן לאיפה עברה קדושת הכסף? אז עושים סיבוב כזה, מה אומרים? נוטל מעות מן השולחני, הגזבר, הגבאי של הקדש, לוקח כסף בהלוואה, סתם מאיזה חלפן, מאיזה שולחני, ונותן לקוצרים ולשומרים. מתי הוא משלם להם? עד שלא יקרב העומר. עוד לפני שיקריבו את העומר, כבר משלם להם. עכשיו, הוא מביא מעות מתרומת הלשכה, כסף שמיועד לקניית תבועה, ומחללין עליו, על את הקדושה של הכסף הוא יחלל על התבועה שהוא קצר עכשיו. אז מה יוצא? שאנחנו מקבלים עכשיו מעות מהתרומה החדשה שעברה קדושתה על התבועה, והמעות יצאו לחולי. את המעות האלה הוא לוקח ונותן לחלפן שהוא לקח ממנו הלוואה. שואלת הגמרא, יש פה בעיה, ותבות כן, זה טוב לעשות ככה? הרי שכר של הפועלים שהם עבדו, עמדו ושמרו שם איזה חצי שנה, זה מגיע לסכום גדול, זה סכום גבוה ששווה הרבה יותר מהשווי של החיטים האלה בשוק. זה לא נראה טוב שאתה מחלק כל כך הרבה כסף על קצת תבועה
ועוד יותר גם התבואה הזאת, רק חלק קטן ממנה בסוף יבוא ויהיה ראוי למנחה, אחרי כל הברירה והדישה והכל. עונה גמרא רבחי בשם רבי בו, כל מה שייתן בסופו של דבר, הן דמה משור ראשונו. הכל, כל העבודה וכל הטרחה שעושים סביב החיטים האלה וסביב הסורים האלה, זה כלול במחיר. אותו רעיון הגמרא עכשיו אומרת על אומנים שעושים, חוצבים אבנים ומסטטים אבנים לצורך בניין בתוך בית המקדש. תנה, אף בפתחי אבנים, כן. כיצד הוא עושה? נותן מעות משולחני, גם כן הגזבר לוקח הלוואה כסף של חולי, ונותן לחוצבים ולסטטים, עד שלא תינתן על גבי הדימוס, לפני שהניחו את האבן על השורה. כבר משלם להם. עכשיו הוא משניתן על הדימוס, אחרי שהוא נתן את האבן על הבניין, וכל האבן עדיין חולין, וכל הבניין עדיין חולין. מה עושה? מביא מעות מתרומת הלשכה, שהם מוקצבים, מוקדשים לבנות את צורכי הבניין, ומחללין עליה. מחללים את הכסף על הבניין, על האבנים. אז גם כאן הגמרא שואלת, ותבות, כן? הרי האבן שווה הרבה פחות מאשר כל הסכום של הסטט והחוצב והפועל של הבנייה. עונה הגמרא, רבי יוסי בי רבי בון בשם שמואל, כל מה שייתן, הן דמיה מישור או ראשונו. אומרת המשנה, פורו, כשרוצים לעשות פורו אדומו, לכאורה היא לא קרבה במקדוש, אבל כיוון שהיא נקראת חטוס, היא חלק מהצורך של קורבנות הציבור. וסויר המשתלח, גם כן, אפילו שהוא משתלח לעזאזל, כיוון שצריכים לקנות שתי סעירים מקופה אחת, ואחד יעלה להשם ואחד לעזאזל, ואנחנו לא יודעים מי, אז שניהם קונים מהכסף של תרומת הלשכה. ולשון של זהורית, לשון של זהורית כאן הכוונה, אותה לשון ששורפים ביחד עם הפורו אדומו. והשניתולת, כך כתוב בפוסוק, עצרת זו שניתולת ואיזוב. אז זה הלשון של זהורית. זה צורך הקורבן. בויל מתרומת הלשכה. כבש פורו, הכבש שהיו בונים ממקום המעיין שמשם שואבים את המים, היו בונים גשר כזה עד מהר הבית עד הר המשחו, עד הר הזיתים ששם שרופים את הפרה, שם עושים אותה. היו בונים גשר כדי שלא יתאמה תומת התהום. אז כבש פורו וכבש צעיר המשתלח שהיו בונים מהזורו עד לחוץ, כדי שהעם לא ימרטו ולא יארסו את הבהמה ואת המשלח, לשמור עליו. הבבלים היו תולשים לו את השערות והיו אומרים, תול וצא שלא תשא עוונותינו, ככה המשנה ביומן מספרת. ולא שואן שבן קרנו, את החוט השני הזה שהיו קושרים בין הקרניים של השעיר המשתלח, כדי לראות שהוא הלבין והלבינו עוונות. וכן את התיקונים של עם הסמיים שהייתה באזורו, וחומות העיר ומגדלותיה וכל צרכי העיר, באין משיורי הלשקו. אחרי שהרמנו את הקופות, הכסף שנשאר שם, זה נקרא שיורי הלשקו, הוא מיועד לבדק הבית, לכל הדברים האלה. טוב, אבא שאול אומר, כבש פרה, זה לא בא מחשבון הציבור. כהנים גדולים עושים משל עצמה, הם מממנים את זה. טוב, אז דיברנו עכשיו על תרומס הלשקו ועל שיורי הלשקו. מה קורה? מויסיה שיורי לשקו. אחרי שלקחנו את הכסף שנשאר בלשכה ותיקנו את צורכי העיר, חומות העיר, מגדלותיה, עמת המים, נשאר כסף, מה עושים? לוקחים בהם יינות, שמנים וסלטות ומוכרים. והשכר, הרווח שיהיה, פה להקדש. דברי רבי ישמואל, זאת אומרת, רבי ישמואל אומר, יעשו בזה רווחים. מה יעשו ברווחים? נראה בהמשך. רבי עקיבא אומר, אין מסתכרים משל הקדש. אף לא משל עניים. למה לא? בבבלי מבואר שהטעם שלא מסתכרים משל הקדש, כי אין עניות במקום השירות, זה ביזיון. עוד פירוש, שמה זה יופסד.
גם לא מכסף של צדוקו. לא עושים בזה ביזנס, זה יכול להיפסד. טוב. מויסר התרום אמר יויסים בו, אותם כסף, אותם כספים שהיו בקופות, שצריכים לקנות בזה קורבנות הציבור, וזה נגמר. זאת אומרת, גמרנו את השנה, גמרנו לקנות את קורבנות הציבור. מה עושים עם המותר של התרומה? שנשאר בקופה. ריקוי זוב ציפוי לבית קודש הקודשים. רבי שמואל אומר, מותר הפירות, מה זה מותר הפירות? אז לפי פירוש אחד בגמרא, זה מה שאמרנו מקודם, שלפי רבי שמואל, במותר שרי הלשכה עושים מסחר, מה עם המותר עם הרווח שנכנס? קיץ המזבח, קונים בהמות לקורבן אוילו למזבח, שהבשר הולך למזבח והאור לכויאנים. מויסר תרומו, העודף שנשאר מהתרומה שהרימו, שאנחנו מקודם למדנו שעושים מזה ריקוי זהב ציפוי לקודש הקדושים. רבי שמואל אומר, לכלי שורס. רבי עקיבא אומר, מויסר תרומו לקיץ המזבח. מויסר נסוחים לכלי שורס. מויסר נסוחים, הגמרא תבהר, שזה, יש לנו כלל יסוד. כשהקדש קונה, אם הוא קונה במחיר זול, אפילו שאחר כך עלה המחיר, הוא מקבל לפי השער הזול. זאת אומרת, יש פה פער של רווח להקדש. עם הפער הזה מה עושים? זה הולך לכלי שורס. רב חנניה סגן הכהנים אומר, מויסר נסוחים קיץ המזבח, מויסר התרומו לכלי שורס. הפוך בדיוק מרבי עקיבא. זה וזה, גם רב עקיבא וגם רב חנניה סגן הכהנים לא דיברו על מויסר הפירות. למה? לא היו מודים בפירות. מה הכוונה? בפשטות הם סוברים שאסור לעשות ביזנס, אסור לעשות רווח מהפירות של הקדש. יש עוד פירוש בגמרא, ולפי הפירוש הזה הגמרא תבהר. כבש פורו וכולי. רבי שמואל בר נחמן בשם רבי אלוסון, גימל לשונותן שצריך לקנות של סויר, הלשון שקושרים בראשו של הסעיר צריך להיות קצת ארוך כדי שיוכלו לחלוק אותו לשניים, חצי לקשור בסלע, חצי להשאיר בסעיר וככה לזרוק אותו. אז לכן צריכים לקנות כמות בסלע של מצוירו, שלא צריך כמות כל כך גדולה, מספיק בשקל מה שמזים על המצוירו. של פורו, זה צריך להיות כבד. למה? כתוב הפסוק והשליך אל תוך שריפת הפרה. כדי שזה יהיה ראוי להשלחה, זה צריך להיות עם כמות. לפחות בשתי סלויים. רב חוניה דברת חברין, אומר, הוא מביא את רבי בו בר זבדה בשם רב שמעון בן חלפתא, ששל פרה בשתי סלויים הוא מחצו. לא רק שתי סלעים. ואית דמפקין, את מה שהוא אמר עכשיו, באותו כמות, רק במקום לדבר על הסלעים, הם מדברים, איז דמפקין לישנה בעשור הזוז. בכל סלע יש ארבע זוז. אז שני סלועים ומחצו זה עשר זוז. אז שיטה אחת שהוא אמר שתי סלועים ומחצו, שיטה שנייה שהוא אמר עשור הזוז. טוב. רב יהודה בשם רב שמואל, תלמיד איך החומים המלמדים את הכהנים הלכות שחיטה, הלכות קבלה, הלכות זריקה, נוטלין שכרן מתרומת הלשכה. זה צורך הקורבן. רבי יצחק בר עדיפה בשם רב אימי, מבקרי מומי קודשים, אלה שבודקים את הבהמה אם יש בה מום, נוטלין שכרן מתרומת הלשכה. רב אחר, רב תנחום מרחיה בשם רב סמלוי, מגיעי ספר העזרה, נוטלין שכרן מתרומת הלשכה. אלה שתמיד היו בודקים את הספר שבעזרה, אם הוא מתוקן כמו שצריך, אם הוא כתוב כמו שצריך, או שהיו משווים ספרים אחרים לספר הזה, היו נוטלים שכר מתרומת הלשכה. גידל בר בניומין בשם רב אסי, שני דיון אקזיילוס, שכתוב בקסובס, אדמוין וחונו בן אבי שולוין, נוטלין שכרה מתרומת הלשכה. מה זה קשור לתרומת הלשכה? כי על ידי שמעמידים את העם, ושומרים שלא יתפתחו ענייני גזלה, אז ממילא לא ייגרם שאנשים יתרמו תרומות להקדש מגזילה. כך מבאר החזון איש. שמואל אומר, נשים האורגות בפרוכת, הפרוכת שהיו שמים אותה בין הקודש לבין קודש הקודשי, שתי פרוכות היו עושים, אז נויטלין סחורון מתרומת הלשכה. רב חונה אומר, לא מתרומת הלשכה, אלא מה? אלא מאיפה? מתרומת בדק הבית. מה פוליג? מה הוויכוח? שמואל עבד לה, כך הגוין גורס, ככלים
שאמרנו למעלה שאת הכלים עושים משיורי הלישקו. תחשי שיטה כזאת. רב חונה עבד לכבניין, כיוון שזה תלוי בבניין, אז זה כמו דיני הבניין. דיני הבניין לקחת מברק הבייס. אומר רב חזקי תנה רבי יהודו בן גודגדות, כך היה שמו, הקטורת, וכל קורבנות הציבור באים מתרומס על אישקו. זה פשוט. מזבח הזוב וכל כלי שורס, חידוש שמזבח הזוב נחשב כלי, זה לא בניין, באים ממויסה הנסוכים, כמו שראינו במשנה שרבי עקיבא אומר, מויסה הנסוכים לכלי שורס. מזבח רואי לו, שזה בניין כבר, ואיכול והזורס, באים מבדק הבית, כך מתקן הגואל. חוץ לעזרות מהר הבית, באים מנשקת, באים משורי הלישקו. כמו שראינו בתחילת המשנה, שורי הלישקו עושים מהם חומת העיר ומגדלותיה וכל צורכי העיר. שואלת הגמרא ואותני, אבני ירושלים, ההיכל והעזרות מועלים בהן. אבני ירושלים זה חוץ לעזורו. איך מועלים? יש מעילה בשיריים, הרי הם מממנים את זה משיורי הלישקו. אומרת הגמרא כרב מאיר, דרב מאיר אמר מועלים בשיריים, זה שיטתו של רב מאיר, נראה לכמון. שואלת אז הגמרא, אומר רב חיה, כלום אמר רב מאיר אלא בתוך שנתו. מתי רב מאיר אמר שמועלים בשיריים? בתוך השנה, כשעוד זה נחשב שקל חדש. אבל הוכה, חוץ לשנתו ענן קיימין. רב מאיר הרי אומר שבתוך שנה לא משתמשים עם הכסף, כי אולי עדיין יצטרכו אותו לצורך הקורבנות, אז לכן גם מועלים. אבל אם הלכו ובנו עם זה את העיר, אז על כוחנו שישתמשו את זה אחרי שנגמרה השנה, אז איך מועלים? נשארנו בשאלה. אומר רב חזקי, תנה רבי יהודה בן גוד גדה, בן גוד גניות, השולחון והמנוירו והמזבחויס והפורכס מעכבין את הקורבנות. כל עוד שהם לא במקום, אי אפשר להקריב את הקורבנות. דברי רב מאיר. החכמים אומרים, אין לך מעכב את הקורבן, אלא קרקוב וקרן בלבד. קרן זה הקרן של המזבח. קרקוב, שתי פירושים, מביאים כאן מהגמרא בזבוכים. פירוש אחד, שקרקוב זה הסויבב של המזבח, פירוש שני, שקרקוב זה הקיו. הגויין כאן מביא את זה. אוקיי. שואלת על זה הגמרא, הבאנו כאן חכום שאומרים שלא מעכב את הקורבן רק קיו, רק קרקוי וקרן. ולא יכהנו מה רבי אלעזר ורבי יוסי בן חנינו תרווין אמרים. כל הן דכתיב נוכח. שם כתוב, כשמשה סידר, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה לסדר את המשכן ואת כל כליו, אז חלק מהדברים כתוב, ואת זה תיתן נוכח זה. יש דברים שכתוב עליהם, על צלע. ויש דברים שכתוב עליהם, ושמת. אז הוא אומר ככה, רב לוזו ורבי סי בן חנינו, תרי הוין אמרים, כל הן דכתיב נוכח מעכב. במנורה כתוב נויכח, אז המנוי רותיתן נויכח השולחון. אבל אלה שכתוב בהם צלע, על צלע צופוי, אינו מעכב. ואומר רב שמואל בן נחמן בשם רבי נוסן, ואפילו צלע מעכב. ואומר רבי אלה בשם רב שמואל בן נחמן, ואפילו מקום שכתוב לשים, שימו, גם מעכב. זאת אומרת שאם אין אותם, קורבנות פסולים. אז כל האמוראים כאן מסכימים שיש דברים שמעכבים. איך ייתכן? הרי אפילו חכומים, חכומים אמרו למעלה במשנה, אין לך מעכב את הקורבן, אלא קרקו וקרן. אומר רב חנינה, יש הבדל. כאן בעבודות שבפנים. עבודות שבפנים, אז זה נחלקו האמוראים, האם המנורה מעכבת, או גם השולחון, או שיש גם אורוין ופורכס ומזבחויס. אבל מה שהתנאים למעלה, רב מאיר וחכום נחלקו, הם דיברו בעבודות שבחוץ. טוב, אמר רב חנינה, שחצית גדולה הייתה בבני כהנים גדולים. זה שהכהנים גדולים היו מבזבזים ובונים גשר, זה היה גאווה מיותרת, שיותר מ-60 כקרי זהב היו מוציאים בה. וגם כן, כל הכבש היה מיותר, שהיה כבשה של פרה עומד,
הכבש של הפרה הקודמת עוד היה קיים, ולא היה אחד מהם מוציא פרתו בכבשו של חברו אלא סותרו ובונה אותו משלו. כך אומר רב חנינא. שואל על זה עוד תברבו לקומי רב מנה, ואותני למדנו במשנה שמעון הצדיק שתי פרות עשה באותה שנה, בתקופה שלו, בתקופה של כהונתו, לא בכבש שהוציא את זו, הוציא את זו. מה תגיד? יסלחו למימר שמעון הצדיק שחץ היה? שעשה לשון של גאווה? ודאי שלא. אז מה תסביר? מה יקדום? על שם מעלה היא בפרה, סלסול היא בפרה. כן, זה ראוי לבזבז כסף על מצווה חשובה כזאת. תנה, זיזין וקטלין היו יוצאים מכאן ומכאן מצידי הגשר, כדי שלא יצאו ויציצו הכהנים ויתאמו. אם הכהנים שולחים על הגשר יציצו החוצה, אז שוב פעם הם יעילו על קבר התאום. לכן שמו להם כאלה זיזין וקטלין, כדי שלא יגלשו לראות בצד. עד כאן דף י'.